ישבנו אחד על השני ומאוד מאוד התיידדנו. יום אחד בסלקציה. סלקציה זה נקרא במנגלה, אחד ימין ואחד שמאל. מי שהולך לשמאל, אז הוא הולך לעולמים. אז אנחנו עמדנו בתור ביחד, ואני אומרת לה, אדית, אל תעמדי על ידי. מפני שאת קטנה לי, ואני יודע, את לא תביא את זה. אז הוא אומר שאני אעמוד על הקצה האצבעות, ואני רוצה שאנחנו נהיה ביחד. אבל זה לא עזר. הגענו למנגלה, והיא הלכה לשמאלה ואני יצאתי. זו הפעם האחרונה שראית אותה? היא מזכירה לי שאותו דבר על קצה הצבעות, תמיד השתדלתי לא. אבל סיפרתי לה האחות שלה, אבל לא סיפרתי את הכל. טוב. מי עוד?